שלום לכולם, אני משחק Age of Empire 4 נגד 4 ואני די מתרגש לעלות את הסרטון הראשון של Age of Empire כי זה משחק ממש כיף ואני מעלה את זה עם חבר שלי, איתמר. היי. גם תראו סרטון אחר של סקיל. כן, אני אעלה היום 3 סרטונים. רגע, מה אתה? סגול. לא, אבל מה אני זה? לא בטוח איזה מדינה זאת. אתה, יש לך פה אוצר. אוי, אני מה זה בלבל הכי גבוה, שהוא 131. היי. רולס. אני לא יודע, הוא כאילו שואל אם יש חוקים למשחק. No rules. רש, מי שלא יודע, רש זה לתקוף לפני כאילו בקושי לעלות אייג'ים וישר לתקוף. מה יש פה פחת ביברס? רש לייק מד. כאילו, זה רש לא משנה מה. יאללה, תציג כבר. אוקיי, אבל רגע, תבנה צבא קודם. נכון, בגלל זה, אני קודם כל צריך לעשות אייג' אפ, כדי שאני אוכל לבנות ברקס. כמה זה אייג'? אני צריך להשיג 800 פוד. בגלל זה אני שולח את כל רגע, הספר. מה הטוב שלהם? מה? הטוב, מה שהטוב. יש להם בנקים. מה זה אומר? זה כאילו אתה בונה את זה וזה משיג לך כסף אוטומטית. אתה לא צריך להשקיע, וזה משיג המון כסף. אתה לא צריך להשקיע סטלרס ולעבוד על הגולד מיינס. וככה זה עוזר גם לך וגם לחברים שלך שיש יותר גולד מיינס. מה טוב? כן. רגע, מה הם עושים? מה שקרה עושים אולין? מה זה? מה הוא בונה כאן? מרקט והאוס. וואו. הוא מתחיל כבר את העניינים. אוקיי, זה XP, לא תודה. אני לא רוצה להתעסק עכשיו ב-XP. אני רוצה להתעסק בלהציג חומרים. אתה סגול ואתה... הנה, יש פה פנוי, אין פה כלום. טוב, אחי. מה זה? הופה. הוא בנה מה... עצוב איתך, כן, עצוב איתך. כן, עצוב איתי. כל מי שאני רואה במפה הוא איתי, חוץ מהשלושה האלה שעכשיו הם גילו. כבר גילינו את האויבים שלנו. עצוב איזה מישהו כזה בנו. מה קרה? No, טאנט 2 זה no. פשוט אין לי מוזיקה. רגע, אני אעלה את הווליום. סאונד אופשנס. למה מקס? זה כזה מקס. לא, חוץ בקושי שימו לב, חוץ מהמיוזיק ווליום. אוקיי, תקרוצו עצים. אני רוצה לעשות זה. טריידינג פוסט. אני יכול לעשות טריידינג פוסט. שלא יגנבו לי את הטריידינג פוסט. איפה הטריידינג פוסט? מישהו כבר בנה טריידינג פוסט. אבל מהאויבים שלנו. תחתוך פה. זה כאילו מרגל כזה. איפה הטריידינג פוסט שלך? אני יכול לבנות אותו פה, אבל אין לי עץ. אתה יודע שזה מישהו... בן זירגוג. אוקיי, ניקח חבילה של שוואמביל. אתה לכי כאילו לא לצוק, לא, עץ. תשיג גולד. האויבים שלי לא יכולים לבנות. רגע, אתה מקבלת גולד כאילו בחינם? לא, זה בשביל לבנות את הבנק, אני צריך 650 עץ ו350 ווד. אני יכול לעשות 4 בנקים, אבל עם שני אלה אני יכול לעשות 6 בנקים. כן, אני לא שמתי לב, אני גם רואה ב-Age of Empire. כן, זה פעם ראשונה בערך שורות המשחק? לא, שנייה. בערך אמרתי. עדיין, שנייה. איך הטריידינג פוסט? איפה הזה שלי? אני יכול. איפה הזה שלי? נו, האקספלורר. וואט? יש לו... לא זה. איפה האקספלורר שלי? לא הרגו לי אותו. איפה הוא אבל? איפה הפאקינג אקספלורר שלי? שלחתי אותו לאנש... הנה לפה. מהר, שזה יהיה רשום שלי. זה רשום שלי. תאכלו זבל. אוקיי, עכשיו אני אשים לי ווד. קארט אוף וודס. איפה אתם? אתה עושה את עכשיו Age of... כן, Age of... אני לא דואג, כי יש לי פה, תראה, יש לי פה אנשים חזקים. מה זה? מה? תוקפים אותי? מה? הבנדר עתק, איפה? לא נורא, זה סקולה העבד שלי. תברח לפה בעצם. זה חוקר כזה שאתה מקבל על ההתחלה, מאפון כזה שהוא כולה מרגל בחצי שקל. אלה לעולם לא כדאי לקנות, הם סתם, הם חלשים כאלה. הם לא כאילו, הם מרגלים החלשים? לא, אלה כזה שומרים כאלה, משטרה, אבל הם גרועים. הם עולים חיילים? כן, הם עולים ממש, הם עולים כזה, הם עולים כסף שלא שווה להשקיע בהם. נו, קדימה, ברגע שזהו, מישהו, הצהוב עושה פה חקירות. מה זה הדבר הזה עושה? פאק בלו. אתה יודע מה זה אומר? אני משער. אוקיי, ברגע שאני עדך... אוי! מה? ברגע שאני עולה זה,
אייג' אני יכול לשדרג את זה, ואז זה יביא לי, זה יכול להביא לי, אני יכול לומר לזה מה זה יביא לי. מזון או זהב או עץ. כסף. וזה מביא לי 200 כל פעם. זה הכי גדול שראיתי. וואי. שיקים חדש בטלפון. זה היה ששלחו לי הטלפון שלי עומד להיות Windows 10? מגניב. root source. אני היחידי שעדיין לא עשה את הקולונל אייג'. עכשיו זה השתנה. קולונל אייג'. עכשיו. אין לי קול בשיט. זה ברקס. לא יכול, חכה, אין לי מספיק חומרים. רוגע, למה אתה ישר רץ? אתה אמרת רש. רץ, למה לרוץ? רש זה לרוץ. בסדר, אבל אין לי עדיין חומרים. אני צריך קודם כל להשיג באג, שיהיה לי כסף. מה אתה? אוקיי. מה זה? איזה ארץ זאתי? אין לי מושג. ארץ ישראל פה וגם פורחת. צחיק. מי בנה ומי אנחנו לנו ביחד. מה זה? מה קורה פה? איזה... מה אף פעם? הכתום מנסה להרוס פה בניינים סתום. מה זה? רגע, מה הוא אמר? כלום, אני לא כזה מקשיב למה שהם אומרים, סתם סתומים. עכשיו אני חוסך לבנק? לא, קודם כל נבנה ברקס, מה אתה אומר? נבנה ברקס. לא? צריך הגנה טובה. ברקס, בדיוק. אני לא צריך שום הגנה, תראה את החברים שלי. זה ממש קרוב אליך. הם אמורים להיות. לא, הקודם לאפה זה קרוב אליך. רגע, זה 3/3, סורי. לא 4/4. וואו, איך הוא השיג יוג'? מה זה יוג'? יוג' קארד אוף ווד, זה כאילו המון. אוקיי, מה שאני צריך עכשיו זה כסף. לא, למה כסף? יהיה לך את הזה. עדיין אין לי בנקים, עכשיו אני צריך כסף. אני יכול לעשות בנקים ברגע שזה... אני יכול כבר. אוקיי, תסיימי לבנות את הברקס, תבני את זה. לא, תסיימי קודם את הברקס. זה משדרג את הכוח של החיילים. מה זה? מה עשית? לקחתי משהו שישדרג את הכוח של החיילים. איפה העובדים שלי? יופי. עכשיו אני חוסך למיל. מיל זה כזה, כי עוד מעט ייגמר פה כל הבשר, כי זה 2 צדים את הכל. אז אני צריך שיהיה מיל, שזה אינסופי. אנחנו יכולים להרוג לך את המיל. הם יכולים, ברור. אבל באותו צורה הם יכולים להרוג לי גם את הסטלרס. מה זה? מה קורה פה? מישהו עושה כזה... חסל אותו. הוא עושה כזה... לא, אני יודע שאין לי סיכוי לחסל אותו. תפוצה זה... סתם הוא רוצה להסיח את דעתו. שיבוא לצהוב. לצהוב יש כלב. יפה, תבנה לי... כזה... come at me bro, ואז כזה... לא, אל תשמע, להרוג אותך, לא... משהו מת. מה יש לך בנק? איך אני משיג? נכון, 1, לא מספיק. קודם כל תבנה בית שאני אוכל לבנות עוד סטלרס. צריך עוד בנק. בטח. כמה בנקים צריך בשביל עיר אחת? אני יכול לעשות 6. לא, אני יכול לעשות 4, אבל אחרי שאני מזמן את שני אלה אני אוכל לעשות 6. מה העיר הכי גדולה שעשית? הגעתי לאייג' 5, והיה לי מלא, אבל אז הייתי צריך, היה כזה בעיה של החיבור. זה הציג לו משחק. אז לא שמעתי שבאתי אליך? ואז בעצם זה שקרה? לא, זה גם, אבל זה לא היה העיר הכי גדולה שלי. למה לא עושה גוד? בקושי, אני צריך עוד סטלרס. כן, הרעש לא מתקדם, מי יודע מה. זה שאני בקושי עושה גוד. תסתכל, אני להגיד כאילו יש להם צבא. הלפ? מה קורה? what the freak? למה הלפ? מה הוא אמר? מה קורה? כי הוא תוקף... לא, הלפ, אמרו הלפ, כחול אמר הלפ. מה קורה לכחול? אני לא רואה. זה הצהוב, לא? לא, אבל הכחול אמר הלפ. לא רואה כלום. אני גם לא רואה מה קורה לו. בינתיים הצהוב יוצא להתקפה, אז כאילו... וואי, יש לי כמויות ענקיות של אוכל, יחסית. לזמן הזה. הלפ, למה הלפ? אוי, מסכן, צבא, אין לי... תגיד לו קאמי. אין לי כסף, אבל לקנות חיילים, מה אני אומר לו קאמי? זה יהיה שקר. סיגץ, חוספן. רואה למה אני צריך בנקים? רגע, עכשיו זה פשוט לעשות... תעשה מיינינג ליתר ביטחון. אין לי מה לעשות מיינינג. יש עכשיו שלתכון זה 3... זה סתם, אבל... אני רוצה שנצליח אותם. לא. אלה הרבה יותר חזקים.
אני אזמין את אלה שלי, בוא נראה מה הם יצליחו לעשות. זה, היי, פרט, כזה, יורים בהם והורגים אותם. לא, אני לא אצליח, אני יודע מה, אבל לעכב קצת. שלא יהרגו לו את הסטל יותר מדי. קוף! כל מה שאתם יכולים תעשו, אני מאמין בכם. טנטרן. תכלס אני לא. יש לך קוין, יש לך קוין. וואו. אוקיי, תבנה בנק. אוקיי. למחר. תבדוק איך הולך לך עם זה. גם הטוב בא. איפה האנשים שלי? מתו כבר? בכלל לא ראיתי אותם תוקפים. הנה הם. האנשים שלי. הנה. תעשו מה שאתם יכולים. הנה הוא עסוק בזה, אז אני אצליח אולי לעשות משהו. הם עסוקים בלהרוס את הזה. אין להם מושג מה פה. אם הם עושים לו את הבייס אז כאילו, לא, הוא יכול לבנות חדש. זה עולה אבל 600 ווד. איזה גרועים. תהרגו אותו! אני רוצה את ה-XP. אוקיי, אני חייב מיל דחוף. מה זה, מה קרה? הזמנתי כאלה. יא. הלו? יא. רגע, תבדוק, 1, 2, 3. תבדוק מה גלידה קרה. על הראש. תבדוק מה קרה. מה קרה? הבעיה שלו. הנה. חבר שלך בא לעזור. קומנדו? כן, זהו חזק. מי טוב? כן. מה זה קטלניות? יש פה די כתומים. שיהיו. תראה איזה צבא נחמד יש. הם ברוכים. אוי! הכתום בונה פה, תראה! תותחים! הוא לא נורמלי! איך הוא הספיק? מאיפה הוא הספיק? זו השאלה. קלר. איפה היה לו זמן? אני בונה בבנקים. טימרמן. קלר. כזה, כמה יש לי מלא בנקים, כסף, מי רוצה? וכזה, תראה, אנחנו ממש בעיות של זה, אני חייב מיל. חייב דחוף. בא אליי עץ, יופי. הזמנתי חבילות של עץ. קדימה, עץ, תבוא כבר. יופי, תאספו את העץ הזה. אני צריך מיל דחוף. הלו? הלו. אתה יכול לקנות כזה. שאין לי כסף. אני קצת בבעיות של כסף עכשיו. אוי. תסתכל את... מה this game is lost? No. איך אומרים לי חנה? not forfeit. רסי. אני חושבת שזה נכון? רסיגן. הוא הרג רדוויל. מה זה רדוויל? שאני יודע. קומנדו? אין פה איזה יער. אני נמצא פה בבעיות חמורות. ואני מתכוון לזה. תבנו כבר מיל. יש לי בול 10, שזה בול הכמות שיכולה לעבוד במיל בבת אחת. קלר. אוקיי. יופי, בונים פה מיל, הכל סבבה, אבל אין לי צבא. אז תעשו סבבה. אני יכול לעשות A-Job. A-Job! למה לא? מה למה? אני יכול, מה אכפת לי? אוי, אני צריך עוד זה. חבר שלך פה. אני צריך לבנות בתים. עכשיו יש לך מלא כסף ויש לך גם כסף. יש לך כסף וגם... אין לי מלא כסף. יש לך כסף ויש לך גם... כן, אני עכשיו מתחיל קצת להסתדר. קומנדו? מה קרה? what the fuck? תוקפים לי את האקספלורר. אני יודע, אני מביא צבא עכשיו. אני צריך קודם כל לבנות בתים. שיהיה לי, שהצבא הזה יכול לבוא. מה קורה? מה קורה? תוקפים לי את הפאקינג אקספלורר. לא, חיסו לי את החייל. זה שלי? נשאר החייל? לא, לא שלי, כן. לא זוכר שניסיתי להגן. אוקיי, צבא! צבא! הם בדרך. תבואו לפה. יאללה שהכחול יפרוש ממנו הוא לא עושה כלום. איך כבר בונים פה פורג'? המשחק הזה בחור. יא. אוקיי, תקנה את זה. מה זה? טימרמן. זה כזה מרקט, חנות. מה זה עושה לך? יש לי כזה, אני יכול לעשות כל מיני שיפורים. ותאמין לי, זה מה שאני צריך עכשיו. מה זה? מה זה הדבר הצהוב הזה? איפה העובדים שלי? הנה פה. רגע, מה זה הדבר הצהוב הזה שם?
זה פורג'. זה כזה טירה כזה. הם באים... תחצלו אותם! כל מה שאתם יכולים, קדימה, אנשים. חזקים. אנחנו לא. אנחנו יכולים. We can do this. Shoot them off. תוריד אותם! כל האנשים שלי. אני משיג אחלה אקספי. הופה, הנה עוד סריה של 5. קדימה, קדימה, קדימה. Keep them coming. אתם יכולים, אתם יכולים. אתם יכולים. אני מאמין בכם, אנשים. והטאון סנטר שלו עוד שנייה מתה, אבל אנחנו מסיכים את דעתם. תעשו מה שאתם יכולים, קדימה! המשחק הזה שלנו. תבינו, אנחנו חזקים, אנחנו מסוגלים. Let's go red guys. לא, סליחה. Let's go purple guys. Let's go. הופה, פורג' מתחיף. פורג' זה כזה טירה שאפשר ליצור בחיילים. יש, הניצחון הזה של הקרב הזה שלנו. שלנו! מה שאתה רוצה, שלנו! יש חיילים טובים. כן, הם חזקים. ראית איך... גם הפורג' עושה... הנה, האחרון, אתה רואה את האחרון. הפורג' עושה עבודה טובה. הופה, קדימה, קדימה, חיילים, להתחיל לבנות צבא. הכחול בבעיות. Thanks. No problem. אנחנו עדיין עשינו, נכון? כן. זה צילום לקי, כי זה אייג' אוף אמפייר, הוא משחק גדול. כן, יכול להיות ארוך. באים אליך. חיילים, הזמנתי חיילים, אחי. כאילו, אני מנסה לבנות לי כאן משהו. שומע, ירי? לא, תוקעים את האקספלור שלו. כזה. אוקיי, רגע. מה זה I catch up? הוא בעצם כאילו, הוא מצליח בעצם... קאצ'אפ זה כאילו לגדול. כאילו... קאצ'אפ זה כאילו בעצם, אם למשל אם יש תחרות, בסדר, אל תדאג. אז אני מתקדם אליך. תרגע, אנחנו נסתדר. אני... שיעורי אנגלית עם איתמר. אוקיי, עכשיו מה שאני צריך זה גנגסו. עכשיו אני צריך לארגן, מה אני צריך יש כלבים. שנייה, אז זה הנטינג דונגס. זה כאילו משדרג את הציד. אין לי מה לעשות עם זה. אוקיי, עכשיו דבר ראשון, בתים. רגע, מה הבתים עושים? מה הם עושים? אני יכול ככה, אם אני צריך שבשביל לשתור חיילים, אני צריך שיהיה לי כאילו בתים. אתה רואה, יש כזה כאן? אתה רואה כאן? מי שלח צבא? איפה? פה. אתה רואה. זה הצהובים תוקפים. וואו. הצהובים עושים להם בית ספר, אחי. כמה כדורים יש לו. אני עסוק בהגנה. אחי. להגן על הכחול. הוא מסתכל, הוא צוחק. הוא עושה כזה קטן. אני צריך עוד מיל, אני צריך עוד זהר. רגע, מה אתם מתכוונים? אני צריך עוד עובדים. למיל, לכאילו אוכל. קצת בבעיה עם זה. תבנה בית, אחי. רגע, על מה הפורג' מה זה שלי עושה? אני צריך אוכל עכשיו. יותר מהכל. תראה, אם אני רוצה לבנות הום סנטר אני יכול, אבל זה לא יהיה מה זה הום סנטר? הום סנטר. אם זה, אתה יודע, אם יש לך 600 ווד והאקספלור 5 חי, אתה תמיד יכול לחזור לחיים. אבל אם לא, כדאי לך לפרוש. העובדים שלי לא עושים כלום. למה צלחתי אתכם לקרות עצים, יא לוזרים? זה פרסט מואס שמחכים לעוד רז שבו נשאר. הרעיון זה שהעובדים שלי הם ליד הצהוב, אז אני בכלל לא דואג. יש לך... הצהוב הוא כזה גבר. בוא נראה מה, הוא נכשל? כל הצבא הענקי שלו והוא לא הצליח? לא, הוא חזר לפה, הנה. יופי. לא, הוא עולה מחדש. הוא עושה גרופ, כן. מה זה? מה זה הירוקים האלה? מאמה. למה הכחול תוקף? מה, הוא דביל? איזה סתום, אין לו מספיק להגן על עצמו, מה הוא תוקף? אל תתערב, עומרי. אבל אני אחרי זה צריך להגן עליו. טוב, תבנה צבא, תחכה. אני לבנות סטאבל, שזה לסוסים. אצלו? לא, אצלי. כן, למה לא? נגחה. נגחה. נגיחה. נראה לך מספיק? כמה יש לי פה? יש פה מלא, 28. למה זה לא ים? כי זה כאילו הכל עם ספינות כזה, וצריך ואם הספינה שלך נהרסת, הכל משהו בנית נהרס. זה כזה. כן, מישהו אחד בא בום, יחד באמת.
רגע, מה, הנה, קאובויים? Houthakker. Hallo? מה הם עושים שם? מי? הסטלרס. זה כאילו... לא, הם הסטלרס. סאג, נראה לי פשוט לקחתי איתי אותם. אוקיי, תעשה מיינס. Handelaar. טוב, עוד בסילבר מי, לא כזה אכפת לי. כי כן, אין מה לעשות בכל זאת. כן, אין לי איך לבנות מיל עכשיו. אתה עכשיו מגן עליו. סטאבל בילד. כן. למה, מה רע? לא, תכף... הם מארגנים גם התקפה. פה וגם יש לך הם גם מארגנים התקפה. אז גם אתה תארגן. Hello. אתה תארגן הגנה. בדיוק. אוקיי, סטאבל, אני רוצה את אלה. זה קשתים כאלה. רגע, זה אלה שהבאת? לא, זה סוסי קשת כאלה. מה אלה שהבאת? מה זאת אומרת? כאילו, הוספת במקום סוסים. מה זאת אומרת? מה הוספת במקום סוסים קודם? מה זאת אומרת? לא חשוב. Yeah. אני יכול לבנות מיל. מעולה. מיל. Timmerman. Green has very high echo. מה זה אקו? אקו. לא יודע. אקו זה כאילו קול. כאילו זה בעצם אקו. אקו זה אקו. זה... אוקיי, אתה יודע מה בא לי לעשות? אני לא מבין למה הוא בונה קראץ', איזה דפוק. אני יכול לקחת פורג'. ולא, אבל יש כבר פורג', הנה. לא, אז מה, לי? יש כאן פורג' אחד ליד השני. זה כזה, כבום. Hallo? Boer. Klaar. Boer. Ja, boer. כל הניצולים. כל המשועממים. רגע, אז יש לך שרד? מושג. נראה לי כן. אז הנה, הוא קם. שלחת אותו להרוג מישהו. אני הולך לריגול. זה כזה שלח אותו להרוג מישהו. באמת, אז אני נשאר פה חצי משחק, תוך חצי משחק עד הכפורש אותו. אוקיי. בוא נקרא לו הרני, הנרי. אני לא יכול לקלוט לו. אבל שימות. כזה בטון כזה, הנרי, לא! על מי? מישהו משדרג כבר. אתה מקבל מלא, הנה יש לך מלא אוכל. אוקיי, פורט. הפורט הזה זה הגנה. Oké. תכלס. הנה הסוסים שלי. Klaar. Ik klaar. הוא אמר נכרע. ביג חר או משהו כזה. הנה המרגל שלי, בוא נראה מה יש לאפסים האלה. Ik ga. קדימה, בוא נראה מה אתם שווים. יוזרס. אם כזה מישהו כזה בא לו מאחורה. לא, מה אכפת לי? שימות, אני רוצה לראות מה יש להם. הנרי, לא. סטאבל, אוקיי. אני לא רואה את החיילים שלהם. זה אומר ש... Juist. הולכים לתקוף אותנו. הם לא חיילים בבסיס. או שכן, אולי הם פה. הם פה. לא, זה האלה. אותם, לא בטוח. Ja. הם בקושי מוריד חיים, לא שווה. הוא זה רץ לפי שלא יראו אותו. Juist. הם מארגנים התקפה. איך אתה יודע? כי החיילים שלהם לא פה. תקפים אותך, עומר, תקפים אותך. הנה, אני רואה את החיילים שלהם. לא נורא, בוא נראה אם אני אצליח... איפה הם? פה, אני ראיתי משהו. בוא נראה אם אני אצליח לראות שם משהו. Let's for... Yes. Yes. הוא אמר לארגן התקפה על אורנג'. אני על זה. Ja. Ja. אני על זה. Let's go, baby, God. אני מארגן... שט. אין לי הגנה. אין לי הגנה. אתה מת. אין לך סיכוי, עמרי, אתה מת. Oké. תרגע, אני בונה את זה. Ja. תראה את הלוחמים, תראה. גם אני יכול לעשות את זה, גם אני יכול. אל תיגע. 31. איפה הלוחמים שלי אבל? רק עכשיו באים. הנה הם. זה מגניב. Ja. Oké. אוקיי, עכשיו. אותם. קדימה, כמה שיותר אנשים. זה כן. מה? מה קרה? כלום. חשבתי שהיה לי קראש. מה זה היה? פאוס. עשו פאוס למשחק. אוי, אם זה היה קראש, זה כזה... לא! הייתי בוכה, אחי. בחימר וצורם. איזה כזה יש לך מזגן בחדר? אין לך? יש לך מזגן לכל הבית. משולב כאילו, לא? כן, אבל מפעל, כאילו אין לו להדליק אותו לבד. וואי, תראה מה הצהובים עושים לירוקים. אבל אמרנו על הכתומים. אורן, לא, ואתה כאילו אתה והכחול על האורן. אבל הכחול לא עושה כלום. Commando. Ja. רגע, לך לזה. בוא נראה מי יש להם פה. כלום, אאוטפוט! ביי אאוטפוט. ביצ'ז. רגע, יש אותו, הם שם. אני יודע. אני בכוונה מוריד את האאוטפוט, כי תראה כמה חיים הוא מוריד. Klaar. וראיתי אותם פה. שרפו! כל האלה שלי הם צלפים. אין להם סיכוי. אין להם.
אבל אני מעדיף שכולם יתקפו כאילו בבת. אבל האדומים, אנחנו לא רואים מה עם האדומים, אנחנו פשוט תוקפים את הכתומים, ואז זה, לא שמנו לב בכלל מה קורה עם האדומים. לא נראה לי משהו קורה איתם בכלל. יופי. אוקיי, פשוט תהרסו להם את הברקס. הכחול לא עושה כלום. הוא כולה משחק ישן. מתו לשני חיילים. באמת? עלוב. חרא. עלוב, זה כל מה שקרה. מה אתה? תחזור! הוא סתם מרביץ פה לזה, לא. כזה. מה כולה 3. טוב, תרסתי להם את הברקס, צריכים להרוס להם את הברקס שני. ככה עובדים, איתנו. תראה, זה נותנים מנשות. בום! מת. ככה עובדים, איתנו. ברוגע, בלחץ. כבום. צריך, זה הטכניקה. אוי לא, ירוקים. מה זה רוב? מתי שישבתי הגנה. היי, בושה. תראה, זה נשק גדול יש לה. אבל אני מתה. לחזור, לסגת. למה יש לי פה כל ההגנה הזאת אם לא כלום? רגע, לא צריך, רוגע, לא צריך. Hallo? לא צריך, הפורג' ניצח אותם. כזה. זה המעלים. הנה. לסגת. אוקיי, לא חזרתי עם כל כך הרבה נפגעים. עכשיו תעשה ריגוב לצבא, יש לך מלא סוסים בבית. ברחתי. אתה כזה בא להם, סוסים, בום! לא היה לי סיכוי, הם היו יותר מדי. לא היה לי סיכוי. אני יכול לעלות H? כן. אוקיי, 1,000 קוינס. צ'סט אוף 1,000 קוינס. אבל אין לי לונג בוס. תעשה סוסים, פשוט מלא סוסים. הסוסים האלה חזקים. פשוט מלא סוסים. יש לך יחד לך חסר לי כסף. בסדר, עכשיו מגיע לי צ'סט אוף 1,000 קוינס. כן, עשיתי איי-ג'אמפ. בוא נקווה שזה עדיין מצלם. לקחת פלקון. אם זה כזה... אני לקחת סוסים או פלקון? מה זה פלקון? פלקון, זה תותח. כן, אני אקח פלקון. פלקון! אין לי כזה הרבה חיילים. איפה החיילים שהחזרתי מהלחימה? איפה? אלה שהחזרתי מהלחימה. מהלחימה לא חזרו רק סוסים. פה! איפה? הנה. הנה, עכשיו מתבאים. פה, מה קורה? מה זה אז? מה? אוי, הקורטי עצים שלי. חבל שאני לא צריך עצים. הם מתו. האדומים האלה מצחיקים. למרות שהם להם סיכוי. אבל משחק טוב, לא? יש לו 2 טאונר לי. אני אומר, חיית, ברור. זה חשוב. אני פשוט אין לי זה. אוקיי, פלקון, מעולה. עכשיו, מה שאני רוצה זה שהם יבנו כזה... פלקון אחד. לא, אני רוצה שהסטלר שלי יבנו כזה יוצר של פלקונים. יוצר של פלקונים. איפה הסטלר? אני צריך סטלר. תבנה את זה, שזה יוצר פלקונים. איזה בית ספר עשיתי להם? זה כזה. אוקיי. בוא. אבל הפלקונים עולים המון. זה איזה לבל. היית לבל. לא, age. פה damn play with us. פרום דאם פליי, מה זה פרום דאם? נראה לי שזה פרום damn play with us, אני לא יודע. נראה לי הוא אומר שכאילו אחד מהאויבים פרש כאילו והוא איתנו. ננסה כאילו איתנו משהו, לא יודע, לא הבנתי. רגע, מה זה? הם מתו? או כדאי שנארגן. צבא. send recover quick. recover או משהו. Purple is going solo. מה? לא, אל תאמר את זה. הוא אמר לי שאני יודעים מה? אני אראה לכם מה אפנים. לתקוף כל הצבא שלי. מה הסדר הזה הולך? איפה הסדר הזה הולך לבד? בוא כבר, אתה תחזור.
הזמנתי תותחים. שיהיו פה להגן. Yeah. Klar. לא שזה יעזור לי, כן? אבל מה נעשה תבדוק לאן אתה הולך. מה אכפת לי? אני זימנתי אותם לתקוף את האלה, איך קוראים להם? הם לא רוצים. The orange, green. אני הולך על האורנג', הם יכולים לקפוץ לי. Ich klar. Okay. זונות, תמותו. איזה סוסים אלה? אין לי את הסוסים האלה, אין לי אפשרות לקנות את הסוסים האלה בכלל. לא לאלה שלי. חש את עצמו האיש הזה? תחזרו, לא שווה את זה. וואט דה פריק! לא הרבה, לא נורא, לא אשמתי. תראו אותם. לא רוצה. אני תוקף את הכתומים. בעיה שלהם. הם לא רצו אותי בצוות. טועית או אני אומר נכון או לא נכון? נכון או לא נכון? הם רצו להטיס אותי עם הצוות סוג שלו? לא יודע. הם אמרו שאני לא עוזר. אל תיקח את זה לא חשוב. לא, אני אראה כמה אני לא עוזר, שאני אהרוס את כל הכתומים. אל תיקח את זה לא רציני, אבל אוקיי. לוקח כזה רציני, אני רק הולך להרוס את כל למה יש להם הכתומים. בלונס? אפשר, אני גם יכול לעשות את זה, אני יכול לקנות, אבל אני לא רוצה. הוא יכול להפציץ הוא אותם? לא יכול להפציץ אותם, זה רק כזה אקספלור. תמותו, זונו. תסלו אותם כבר. אני לא רוצה. Stand and fight! חיים שלי מתים. מת לי חייל אחד. 2. 2 מתו לי. 3. קדימה, אנחנו 4, יכולים. 4. 5. 5. ואתה הורדת להם איזה 50 כן, חיילים. בדיוק. קדימה, לתקוף. מה אכפת לי שהם תוקפים אותם? בעיה שלהם. זה לא אשמתי. אני לא קשור לזה. בגלל זה יש לי את הפלקון, תראה איזה מהר הוא הולך להוריד את האוטפוט. בום. בום. בשביל זה יש לי פלקון. מה זה? איזה חייל זה? מייטמן. זה מה שאמרתי לך, הפסים האלה. קדימה להתקדם, תהרסו את הברקס. אתה במיוחד, אתה המטרה של כל התקפה הזאת. את הברקס. יש פה חיילים. shut me down. ואני עדיין מנצח. טוב, כי כל החיילים של הכתומים והירוקים בהתקפה. אז אני מנצל את זה. הנה, הכחולים מגינים. אני תוקף. עושה סולו. לגדיסי. הורס להם את כל הבסיס. לבד. בלי עזרה של האפסים האלה. קומנדו? ככה, בלי לזוז. לתקוף. לפאקי לתקוף. תראה, הפלקון שלי מוריד את זה לבד. זה מלחיץ. כמה שהם גרועים. כזה. קבום בום. את הפלקון הוריד את הדבר הזה לבד. ביי. אוקיי, עכשיו בוא. תפציץ. כולם. הפצצה. אני בכלל לא דואג, אני צריך לזה בכיס שלי. בכיס הקטן שלי. אלה אם הם באים עם איזה איירפליין בום. אין במשחק הזה. יש איירבלונס. שהם לא עושים כלום כמעט, חוץ מלחקור. יש לו פורג' אולי פורג' עושה משהו. אין לו פורג'. או לפחות לא בעיר. אוי שיט. יש לו מלא ברקס. כן, צריך להרוס אותו. מה זה הדבר הזה? זה כאילו כנסייה. וואט דה פריק! וואט דה פריק! לא, אני עדיין מנצח את זה. הם סתם באו בהתקפת בטא כזאת. אז הם קיבלו יותר כאילו. הניצחון הזה אצלי. צריך לעשות... פשוט נופלים כמו גשם. הם. כן. אני מוריד אותם. אפסים כאלה. האיש הזה, הצבא הזה כל כך טוב. הנה הכחולים באו לעזור. כאילו שאני צריך את העזרה של האפסים האלה. אולי קצת.
הסולו שלי פירק לכם את כל הצבא. לא, לא הפלקון שלי, הפלקון שלי. יופי, שרד. אוקיי, תורידו את זה. אבל היה לך עוד כמה פלקונים, לא? היה לי אחד, השארתי אותם בבסיס. האחרים. יש לי פה 4 פלקונים. יש לך פה 4 פלקונים. השארתי בבסיס. ראית מה אחד יכול לעשות להם? וזה עוד אחד קטן. יש לי גדולים. יש לך עוד השארתי בבסיס את הגדולים. אני לא רוצה לשלוח, אני צריך שיהיה לי הגנה כלשהי. תראה, הנה, הדומים מתקדמים. מאמא מיה. טוב, תעשו כל מה שאתם יכולים ותגנו. הנה, גם העצובים באים לעזור. אני לא מאמין שאני מפסיד. וואו. ההתקפה שלי נכשלה. ההתקפה שלי נכשלה. אתה לא נכשלה, יש לך... צריך לעשות כמה דברים. מה עשיתי? לא הצלחתי להרוס להם את הבסיס. קצת התקרבתי לבסיס. אוקיי, הכחול יסיים את זה. אתה התחלת. צריך לארגן שוב צבא של כאלה. אלה הכי טובים. אני התחלתי, אז כן, בדיוק. אני התחלתי, הכחול יסיים. אני אומר לכל החיים שלי לבוא לפה. גם אתה פלקון, חמוד מוד. אני רוצה לבנות כאלה. אין לי מספיק פופס. פופס! תעשה עוד כאלה. מה? כאלה מה? לא כאלה, איך קוראים להם? פלקונים. עשיתי. אחד בדרך ועוד אחד. אין לי מספיק פופס. תבדוק איך קוראים להם. פלקון. פלקונת, וזה קולברים. לקחתי קולברים. הפופ שלהם יותר קטן. הנה. החיילים שלי, אמרתי לכל החיילים שלי לבוא לפה. שנעשה כאן כזה אספה. Keep going. I say keep going. אין סיכוי אם אני אמשיך לבוא. תוריד אותו! אם אחד בית לי בהתקפה שלו, עליו, אני באמת מתעצבן. כי זה עצוב. בורח. זה ששאר בחיים מקודם. נכון? אוקיי, אתה... אמרתי לכולם לבוא לפה. הם לא מבינים לבוא את אלה. אני ארגן את ההתקפה הכי... אוי, סקירוסקרס. שיט. איפה כל החיילים שלי? שיט. כל מי שנשאר פשוט שיתקוף. לא כזה אכפת. לתקוף זה כאילו ממש כבר מעליב. מה? שיתקפו פשוט. די! קקות אלה. די לבנות האוטפוטים. הורג אותי. מאמין, זה כבר עצוב. טוב, זהו, עכשיו אני באמת מתרכז עכשיו בלעשות התקפה חזקה. כל מי שכאן פשוט שיצא, שיהנה, שיעשה כיף חיים. אחרי זה נבנה כבר איזה צבא. עכשיו זה סתם כזה שאריות. שאריות. איפה פלקונים שלך? שאריות, אני אומר לך, אני שולח עכשיו את כולם להתאבד. איפה פלקונים? הם איטיים מאוד פלקון. לא מושג איפה הם נמצאים. הנה, אחד פה. זה לאוטפוטים, תורידו את האוטפוטים שלך. זה סתם עכשיו בזבוז. כמו שהוא אמר לי, שחק סולי. Help man. על מי הוא דיבר? אני לא יודע. אני לא רואה כלום. לא שלך. מה אמרת? לא, אלה לא שלך. נמצאת בבעיה. שחושבים על זה. עושים חושבים. אוקיי, אני רוצה לארגן ענק, אבל צבא ענק. בשביל זה אני צריך גם את הפורג'. That people will survive before you. ואני אומר ענק, אני מתכוון ענק. אין לי פופס.
כוס עמק. איפה Climb. חמודי? הגינקיקי. התחילו לבנות. Okay. שבים, לא זזים, חוצפה. אין לי ווד, כל הכבוד. Hello. תעשה דיסטרוי לחרא הזה. Climb. Houthakker. מעולה. Okay. Commando. Ja. מה זה? הצבא שלי. זוכר שהבאתי את זה להגן? אלה. לא באמת. למה הבאתי סטלר? יש לזה פשוט אף. תוריד את זה כבר! מי זה פה? זה שם של מישהו. אין לי סיכוי, אני... נראה לי חנה. לא, אל תכנה. זה עצוב. Ja. Commando. Okay. תביא מלא צבא, נקי של סוסים. לא, מה אני עושה? משחק לי צבא כזה בצעצועים. גדול. לא, איתמר, מה אני עושה? משחק בצעצועים. צריך שזה נשמע קצת צבא, אבל אוקיי. אל תתחיל איתמר. כך תתחיל עם המולוטוב שלך. כמה זה עולה? זה נראה לי יספיק, לא? Ja. Ik ga. לא, הם חזקים, אני לא יכול. תעשו התקפה ענקית של כל הצבא של כל אחד. ואז תעשו כל אחד, תתקפו את... הנה, אני מביא, הוא עצר, אני מביא את החיילים שלי לשם. פשוט תעשה... הוא עצר, אני מביא את החיילים שלי לשם. פשוט תתחילו מהכתום ואז תתחילו לדרוס את איתמר! מה? יש להם צבא יותר חזק משלנו, נראה פשוט עכשיו. תתחיל לדרוס אותם. ככה שכל הצבא שלנו. אני סתם עכשיו... כחול זה. אני סתם עכשיו לדרוס. נותן לעצמי איזה שם. אני סתם עכשיו נותן לעצמי תקוות שם. הצבא שלהם ענק מדי בשבילי. Commando. Okay. יש לך עוד, לא? Are you ready? Ja. Ik ga. הוא תוקף, אני איתו. לא, הוא לא, הוא מחכה נראה לי לכחולים. כחולים יש להם משהו בכלל, לא להם כלום, הכחולים הם אפסים. הנה, יש לך עוד כאלה. יש לך עוד חיילים. אני לא מביא אותם, משהו צריך לשמור. Climb. הם תוקפים. Ja. אני בא איתו. Okay. זה כזה. Ik פשוט ga. תבחרו מישהו אחד מה שיכול... זה, אוסקר? תקפו אותם. לא, אני לא שם לב. אנחנו כזה עם צבא סוסים. צבא של סוסים. צבא סוס. מסתערים על העולם. Let's go! עושים להם בית ספר. Let's go! Let's go! אין ילו! שאמר שאני לא עוזר. נראה מה הוא חושב עליי עכשיו, אפס בצד. האדום לא קיבל חתיכת XP. הוא קיבל עכשיו. לא, הוא לא. 1, 2, 3, 4, 5, 6, על חתיכת XP. 7. באמת, כל הצבא שלי. תראה, יש כאן ערבוב צבאי. תסתכל על המפה איך זה נראה. איפה הירוקים עכשיו? צהובים. איפה ירוק? ראיתי ירוק מקבל XP, לא הבנתי. Ik ga. לא, אנחנו מפסידים. אני רואה את זה. אתה רואה את זה בעיניים. הירוק זה מי שעושה את הבלאגן. לא אף אחד אחר. האדום יש לו איזה חצי צבא ישן. מה זה הדבר הזה? למה הוא לא זז? למה הוא הולך בסלואו שכזה? Commando. אדומים, אדומים, מה זה? פקטור, אין מושג מה זה פקטור. אבל כאילו מושג ירוק. זה מבין פארקריי כמו ש... פקטור.
זה ספרו. אבא שהיה עם אדם? כן. בוא! כתובים! כתובים! לא הבנתי למה החייל שלי מת. נורא חזרו עכשיו את הכתובים. מה זה עכשיו? בוס. פייר, שיט. לא, הכתובים סתם עושים. destroy them all. וואי, כמה מרקט? אנחנו מורידים אותם. יש מלא סטאבלים. אנחנו לא מורידים אותם. הפסדנו. טוב, לפחות הם לא יוצאים להתקפת נגד. אני הייתי בוחרים, זה היה קורה. תורידו אותו! זוכר איך בהתחלה הגעתי על הכחול? הכחול לא זז עכשיו. הוא תוקף את הכתובים כמו טמבל. רגע, הוא תוקף את הכתובים. טוב סנטר! למה הוא לא זז? רגע, מה אתה עושה? זה בערך הדבר שצריך להגן עליו. תראי שהיה לו עכשיו רסיג'ר. תחזור לו מול הטאונסן. נראה לי היה לו רסיג'ר. ניקח שני פאסט. לפחות הגענו להם לטאונסן, זה כבר דבר טוב. הצהוב לא זז! משהו קרה לצהוב, אני לא יודע מה. הנה! אני אביא את שאר הצבא שלי. כי זהו, הצבא שלי מתחיל כבר להיות כזה ברופף. רופף, 3 חיילים. מה קורה? כמה זה לוקח להרוג את זה? אתה עושה את זה? עוד שנייה. אני לא מאמין, הוא הורס את הפלקונים. קל בן, קל. טוב, לא נורא. הניצחון אצלי. אלא אם כן. שיט. לא באתי לתקוף לכם את הזה, רק את הבייס, תרגעו. רוגע, שלווה, נחת. טאון סנטר, ביי. ביי. ביי, טאון סנטר. אמרתי לך להתראות, למה את לא אומרת לי חזרה להתראות? תרשו את הטאון סנטר, ונתקדם. אוי, כל האנשים שלו היו בטאון סנטר. אז זה הרד בכלל. ג'י נורי. ג'י, רגע, מה, הנה זהו מתה? מה הסיכוי שלה? להילחם עם סנטנרס? אבל לא, היא לא פרשה עדיין. ג'י נורי. מה זה, ביי בונה? סטאבלים? מה, נשארתי לבד? כן, יהיה לו לעזור אותך. בסדר, טוב, לפחות... לא, זה לא נגמר. זה לא נגמר עד שזה לא נגמר. It's not over until it's over! Attack! לא, אני לא צוחק, אנחנו נפסיד את זה. כאילו, אולי תרד, נצליח להרוס את הטאון סנטר, אבל לא יכול לבנות חדש. זה לא ניצחון. רק ספיץ. people, holy moly! אורנג' עושים את הבעיה. קודם אמרת שהגרין עושים את הבעיה. כי התקבלתי הגרין, סליחה. הדוי סתם קקות. טוב, מה נעשה עכשיו? זה כזה, צריך לעוד לא לעשות את האונסים. Now what doing? אין לך, כאילו, grammar not your first language. ילו... למה הם הולכים? חכה, אבל לא אמרתי להם לתקוף. Now what? ילו... בלו נראה לי תוקף. כן, בלו תוקף. והוא לא עושה מי יודע מה עבודה טובה. כאילו, עבודה טובה מי יודע מה. יהיה לו מארגן צבא חדש, אוקיי. לא, זה צריך לעשות את זה. אני עושה את זה, מה אני עושה? אני רוצה לסיים את הרד. אוקיי, יש לי את אלה, את הפלקונים שלי. This is the last... אני לא שולח אותם להתקפה נראה לי שכמה מה שעומד לעשות כאילו אותם. הרד עומד למות, אתה עומד למות, ועכשיו אתה עומד לגרין לזה. אני לא אומר. זה רוסט שאתה יכול להיות ספקטטר? בטח. אם אני עושה נכנע. למה שאני אעשה את אבל זה? כאילו אם אתה עושה ספקטטר זה לא כזה... זה להיכנע. מה אלה הדברים האלה? לוחמים. אני אשים אותם לשמירה. אני רק לא יוצא עם סוסים, כי הסוסים הם מהירים. אתה חושב שאני אצליח לסיים אותם? הנה, היילו גם תוקף.
לבוא לעזור לו. אוקיי. פשוט כל מי שיבוא נאמר לו להגיע לשם. לכאן. אחד, שניים. נו, אוקיי. יש לך גם פה. אחד, שניים. מעולה. הנה. כל מי שיזדמן יגיע לפה. לא ידעתי שיש לי עוד צבא. היה לי עוד צבא! היה לי עוד צבא! אני לא ידעתי שהיה לך עוד צפה. הוא בונה את הכל מחדש. אין לו טאונסית החדשה. יש הוא בנה את זה עכשיו. אני גם חושב. מה הדבר הזה? מורטרס. מוטורס. הם פחות טובים. יא. תשבור את הדברים, שבור אותו. תות, תמות. To break and make. זה היה קל. לא, זה לא נהרס. רק בחצי, אפילו לא. טוב, הוא בונה טאונסית החדשה. שום טאונסית החדשה. אני פשוט ארוס את הבנאי, זה יטפל בזה. הבנאי זה האקספלורר שלו, אתה לא יודע. אני. היאלו קודלו את האקספי על השבירה, ואני זה שבכלל עשיתי שרשו. הנה הרד מחזירים מלחמה. והיאלו עוד שנייה מתים פה. כאילו כמובן גם אני, כן? מה אתה נשאר פה נזוז? הוא כזה ושם, כזה לא, לא, לא. הוא כיף איזה חצי חייל. כזה פה כזה שם, כזה בום בום, הוא כזה שם. מת, כאילו. בום! נראה לי אנחנו מפסידים את ההתקפה הזאת. איך? קדימה, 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 קדימה. עוד! חסר לי כסף. more and more. אוכל זה לא הבא. אוכל לא. כסף. שלגים. אין לנצח. תברחו! והם לא עוזרים לך. מתו לי. הם לא אומרים לבוא אליך? יא. אני אומר לך, כל האלה עכשיו, אני מזמן לי עוד כמה. אבל הם עדיין לוקח להם המון זמן. אז תמיד שכח את הדברים האלה שם. איפה מת כל האלה שלך? מת? כן, מת. המוטר. כן, מת. גם שלא. אין להם הרבה חיים למוטרס ואלה. טוב, פשוט נשלח את מי שיש. זה גם לא הרבה. כן, אבל אתה יודע מה אני עכשיו ממש... מה קורה אם שולחים אליי התקפה? ג'י נורי, אם שולחים אליי התקפה. ג'י נורי. תכלס כן. איתמר, אם שולחים אליי התקפה. ג'י. הולי מולי, כמה? הירוקים האלה! דרקס. לא משנה כמה התקפות נעשו. מה זה ציץ? רוקט. יש לו רוקט? כמו יפני? קשה. לא יודע, כי יפנים יוצאים את הרוקט. אנחנו מפסידים פה את הנשמה. אנחנו מפסידים פה את הנשמה. אוי, אני יודע מה אני אעשה. אני יכול למכור אוכל בשביל כסף. בשביל זה בניתי דבר כן. המטרה של כל מרקטיקאי מתחיל. אוקיי, עכשיו. מלא אוכל בשביל כסף. אתה. לא רק למכור את הכסף בשביל אוכל. אפשר גם. תבנה צבא, ואז תעיף את כולם. כאילו שהוא יהיה כאילו ביחד. שזה יעבוד לי. הרד, כאילו, זה מה שאומר הגולד של הרקורדינג. וואי, זה הולך להיות רקורדינג ארוך. שתוק כמה זמן. מה אני אבדוק עכשיו? אנחנו יכולים את זה. זה בטח ייקח שנים, מה עכשיו? נראה לי עברה שעה כבר. אחד. מה אחד? אחד. רציני עברו שעתיים? שעתיים? לא ממש נשחקנו. מתי? שעה עברה מה? תכתוב very long episode. very. עדיין נשאר שם חיילים. כן. וואו. לא, איפה? הם מתו. זהו. הילו מארגן. הרד עדיין. אני שונא את זה. לא. זה משגע אותי! מה? זה הכל, אלה, הירוקים! אז תפסיד אותם. אני לא יכול, הם יותר מדי חזקים, אני צריך קודם כל להוריד את לאט, פעם. הבלור אומר שאני לא משתף פעולה ויוצא להתקפות לבד. משחק חופשי לבד.
Help guys, what you doing? אגים, מה זה אגים? again? טוב, אני פשוט שולח כל מה שהצליח לבנות לי. יש לך עוד... מה שיהיה לנו יד בזה, העולם יפצל מאיתו, אנחנו כאן לסלוט את זה, ועם כל מה שבא הם מגינים, מה שיהיה לנו יד בזה, העולם מעצבן מאיתו, אנחנו... בוא נראה אם הילו עושה משהו, בוא נצבע. אתה עוד לא עשית וולס אפילו. למה שאני אעשה וולס? הנה, תקרא אותם. טו! נראה לי אני אפסיד את זה, אבל יופי. כן, ההתקפה הזאת הולכת להיות כישלון. הנה, אידיאלי. יופי, לא זמן. כאילו עשיתי שם טריידים פוס. אוקיי, איפה ה... מתי? עוד מעט. טוב. לא צריך להישאר עוד קצת. לא נראה לי. אני צריך לארוחת אוכל. I Hebrew not know. Yes. אף אחד לא אומר דבר כזה. We are trying to help you, you little... מדפקר. מה, אל תבנה את הזה שלך. יש לי רעיון. אל תבנה... היי וואלה, הוא עושה עבודה טובה, מגניב. I like this song. תראה איזה עבודה טובה הוא עושה, הוא הוריד פה את הכל לבד. הנה האנשים שלי. וואו, זה היה עלוב. הוא כזה, היי אישה, כולם לא עוד בבת אחת, בום. כן, טוב. דאבל. בעיקר. אין להם סיכוי. להם? לכחולים, הכחולים, הכתומים אכלו אותה. האדומים בסדר גמור, הכחולים לא. ירוקים מזדרזגים. מה, אני עושה את העבודה שחורה? לא, הוא עושה את העבודה שחורה. כאילו, הפוך. מה אכפת לי? בעיה שלו. הוא מבקש עזרה? שיתמודד. הולי שיט. תמות! זה, נכונו! אני מנסה לעשות כמה שיותר דמג' לעיר, ולא... כי הרי החיילים שלי יעשו, אני לא אצליח לכבוש את העיר הזאת, נכון? או לעצור את כל הירוקים, נכון? אני מנסה לעשות כמה שיותר דמג', נזק. רגע, אולי אני כן אצליח להוריד את הגל הזה, לפחות את זה. לא נראה לי. יש לי בכלל פה חיילים? לא, אני לא יוצר אף אחד. אני לא מאמין. כזה... נכשלתי. הצהובים בכלל לא יצאו לעזור. נראה לי שזה שתעשה אייג' אוף אמפייר כאילו כל איזה יום מסוים לנו, כי זה לוקח הרבה זמן. המון זמן. תעשה... כמה זמן יהיה לי לרנדר את זה? אני בחיים לא אצליח לנצח את המשחק הזה. אני לא הולך להיכנע. You never give up. צ'יטר. וואט דה... למה צ'יטר? תראה מה הוא עושה להם, איזה גבר! מי? תראה איזה גבר הטוב! תראה מה הוא עשה על הירוקים! רגע, מה זה 21? לכתומים! רגע. איזה גבר! אנחנו מתרכזים בלהוריד איזה חצי זה. הוא פתאום מגיע עם כל העיר שלו, כזה, הוא כזה בא להם מאחורה כזה. אני תוקף, לא מעניין אותי כלום. בוא נלך לעצור קצת לכחולים. מה אתה אומר? אוקיי, רואים את כל המפה. אבל זה לא בהכרח נכון. רק איפה שחיילים שנמצאים או סטלרס שלנו, אנחנו רואים בהחלט מה נכון. כן, אני יודע. ככה כל משחק אסטרטגיה. בערך. יש הבדל, כן.
מידע עצמי, אני לא משחק במשחק הזה כי אני מעדיף ציוויליזציה. אל תתחיל איתי, אני שונא את המשחק ציוויליזציה, הוא כזה חרוש. המשחק, כאילו ציוויליזציה הוא בעצם טרן בייס, שזה בעצם תורות. זה יותר כמו הם, כאילו, full on strategy game, כאילו real time, שזה כאילו, שאין פה תורות. שנייה, נמאס לי, אני מוריד. לא, זה הצבא של הצהובים. תתעלמו ממה שאמרתי כרגע. ותהרסו את אני הולך עכשיו להרוס כל מה שנשאר לקקי הקטן. קקי קטן. אני הורס את זה ופורץ לכאן. קקי קטן! הוא בנה ברקס. שיבנה מה שהוא רוצה. אתה כזה פה כזה... בפנן. אפילו לא שם שום דבר. הנה. חצי סטלר! מזיז לי גם חצי ויצא. סקו בלהרוס את זה. סקו בלהרוס את זה. זה רק קרב סטלרים. תהרסו אותם. הצהובים נכשלו. פשוט שם מיליון מוסקטרים. זה עלוב. הנה. הכחולים באים לעזרתו. מה שקרה? קלעו אותי החכות. על הכחולים. לא יודע איזה כבר ברק. חושבת שהיא גברת. עכשיו הרגו לך את כל החיילים. בדיוק. כן, זה הולך להימשך שנים. תכף משחק את עכשיו כזה. מה שאתם עכשיו רואים זה רק לחצות הצבא. באים אליך. זה צהובים. רוגע, שלווה איתה. What the freak! תכף זה כמו הצבא שהיה לך. לא, הרבה יותר טוב. אתה רואה, הוא צוחק והוא הולך להפסיד. אני חייב כל משהו יותר. GG no re. אין לי מושג מה זה אומר. No re. מה זה אומר בכלל? תמיד אני שומע את זה, GG no re. אולי רימאץ'? כן, no rematch, נראה לי. What the f... זה פשוט כזה. תראה איזה חומה כזה. אוקיי, לבוא לעזור? כן. 10 לוחמים, כאילו שזה יעשה משהו. תקדם. לא. פשוט נזמין את כל הלוחמים שלי לכאן. תראה לך רגע. strategy. תתחילים לעשות Age of Empire 4. לא, זה משחק ישן. Yellow is cheating, תסתכל על עצמך באמת, מישהו בכלל יצליח להגיע לעיר שלך. אבל הם בכלל לא תוקפים, סתם סטודים. רגע, איך הוא מדבר איתך? הם יכולים. אתם לא באותה וזה. אתם לא באותה קבוצה, הוא ירוק. הוא יכול. יש אפשרות. או שאני רוצה רק לקבוצה, או שאני רוצה לכולם. Tell me why. Tell me why. הנה. אוקיי, אתם מסוגלים. Yeah, guys. כל שאר הצבא יגיע לפה, ואז אני אעשה התקפה משהו. אוקיי, פשוט תהרגו את הכתומים. זה מתחיל להעליב כמה הכתומים גרועים. כאילו, תסתכל. זה מעליב כבר. הירוקים שולחים את כל הצבא שלהם. אני צולח 10 לוחמים. הכחולים בקושי שולחים. כאילו, מה ההיגיון? תהרוס את זה כבר. אני להרוס את זה פעם קודמת, לא בך. זה אפילו לא עשה היל. אני רוצה להרוס להם את הברק, אבל בשביל זה אני צריך לשבור את זה. What the f... הם גרועים. תראה, הם אפילו לא הגיעו לשטח שלנו. אז אתם שתוקפים. בגלל זה אני לא דואג שאני אפסיד, כי הם אפילו לא מתקרבים אלינו. Blue needs wood. יש לך מלא wood, תביא לו. כן, נלך ל... player summary לבלו. לא לבלו. בלו need wood. לא, הוא אמר בלו need wood. אוי, שיט. טוב, לא, הבאת לבלו wood. הוא הורס את הברקס. מעולה. נו! טוב, זה גם טוב להרוס להם את הטריידים. הדבר הזה לוקח שונה להרוס. כי זה חזק. תרצו את החומה. אני לא רוצה לעשות עכשיו עיקופים.
יופי. פרוץ את החומה. פרצו את החומה. איפה? אוי שיט. אני... מעצבן אותי לפעמים כמה שאני... זהו. לא שם לב לפרטים. היי, תקל נישה. אני מסיח את דעתם. לא מבינים איזה עבודת קודש אני עושה. יש פה כניסה. בגלל שזה צלפים, אז אני פשוט מסיח את דעתם. והם לא מבינים מאיפה יגיע להם כל ההתקפות. צריך תודה. מור. רגע, למי זה אומר GG? למי זה אומר GG? זה הפרשים הכי חזקים שיש במשחק. מה זה זה? נכון. ואני עוד פעם הפסדתי. אוקיי. אני צריך עוד מעט ללכת. חכה רגע, רוגע, איתמר. רגע. ממש משנה אם תלך עכשיו או עוד 5 דקות. תרגע, תראה, המשחק הזה הולך להיגמר. זהו, אין להם סיכוי. איתמר, 10 דקות המשחק נגמר, בבקשה. We are farmers. פם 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 פם. ואני בקושי עשיתי משהו. מה זאת אומרת? אני בקושי עשיתי משהו. כמה זמן משחק לוקח? הרבה. בדרך כלל הרבה פחות, אבל... כל פעם שונה. אני לא מבין למה לא אמרתי לטריידינג פוסט שלי מההתחלה. טוב, אתה יודע שאני יכול להקים פה טריידינג פוסט. עוד הפריק! דוקסי. מה עשית? זהו שלא עשיתי. אוקיי, הצהובים רוצים להוריד את ההתקפות של הירוקים, כי זה באמת כבר מתחיל לעצבן. יש להם מלא דברים, יש להם מלא חודשים. לא הבנת מאיפה כל הברקסים? הירוקים עושים פה... ירוקים. לאדומים יש את הפורג'. האדומים, תראה, הם בנו מחדש בעיר אחרת. כמה עלוב. כשיהיה מי שיגן עליהם, איזה לוזרים. בעיר קרובה לאדום ולירוקים. ביג'יק. לא, תראה. פעם פה היה אדום ופה היה אדום, וכאן היה כתום. עכשיו הם צמצמו כזה. כי בעצם עשו להם לזכות דברים אחרים. יפה. אז אתה צריכים להתחוש אותם, ואז כאילו... רגע, אבל הם חזקים, הירוקים חזקים. אבל איך אתה יכול... איך אתה מצליח בזה? אם אתה יכול לתקול עליי? אם אני מחסל את הכל. זה ארוך. לא, בדרך כלל הוא לא כזה ארוך. פעם ראשונה שהמשחק היה כזה ארוך. בדרך כלל אני זה שמפסיד. לא. כמה 5 דקות. ביי. כמה 5 דקות, נו. יש לי 2 דקות, 5 דקות. מה יש לך לאסוף אותך? לא, יש לי אופניים. אוי ואבוי. טוב, כל מי שיש לי. בוא נראה מה אתם שווים. יש לי לכל אחד פה 3 טאונבולים. חוץ ממך, יש לך אחד. מה הירוקים חושבים שהם עושים? לא! מה? מה לא? מה קרה? לא, הם לא יודעים לתקוף, הכל טוב. גם אם הם ימצאו לתקוף, יש לי הגנה בבית, השארתי לה. זה הברקס שלהם. תתקדמו! רגע, אתה יכול לתקוף את האש שלך? חברים שלך? לא. יש שם גייט ליד, מה אמר לתקוף את לאוס הזה? אני לא יכול להיכנס דרך הגייט. אני לא יכול להיכנס דרך אני הגייט. כזה אומר, יש גייט ליד, אומרי, למה אתה צריך לאוס את הזה? לא רוצה לעשות לי במצרוק. מה קרה? מה קרה? כי יש בעיה בשרת.
מי זה? מי זה דראפ? הכחול? לא, אני לא בטוח מה זה עושה, אבל תמיד שיש, כאילו, זה של השרת עזב. מי שפתח את השרת, כאילו. מי פתח שרת הכחול? לא יודע, זה בטח אחד מהאויבים. כי הם מפסידים. טוב, יאללה, נראה שנייה, פוסק. דראפ. רק אחד אומר wait. וברגע שיהיה טיים-אוט, מי שיש לו הכי הרבה, זה מה שקורה. לא רואה שאנחנו רק 5, זה אמור להיות 6. Yes. היה דראפ. מי ניצח? היה עכשיו צמצול בבית ספר. לא היה דראפ, סורי. Ja. Ik ga. Ja. Ja. Aanvallen. מה? למה לא זז עכשיו? למה? לא. טוב, זהו, נראה שנגמר. נגמר, אבל לא קיבלנו מי ניצח. עוד פעם, דראפ. מה ווייט? למה ווייט? טוב, אני גם הולך על ווייט עם כולם. דראפ. תכתוב פה, hurry up, דראפ. Yes. רק אחד אומר wait. שלף, אומרים לך לסתות בשלך. טוב, אז לא יכולים לעשות לי כלום בעצם wrap up this episode. שנייה, רגע, חכה אתה. הנה 14, 13, 12. אני לא יודע מה זה הולך לעשות. 11, 10, 9, 8, 7. דראפ זה כאילו לעזוב. 6, 5. נכון, צריך לעזוב. מה, ווייט? לא רוצה. 2, 1. אני פה מעלה סרטון רציני, זה בושה. די, עומרי. shut up. שסוג כמה שנתן. OMG. הם לא יכולים להעיף אותי. המנהל של השרת פרש. What the fuck? המשחק ממשיך. הוא לא ממשיך. מאוד מקווה שהוא לא ממשיך. הוא ממשיך! מי זה סלקה? נראה לי אדומים. רגע, מי הלך? האדומים נראה לי. איך אדומים? אדומים מדברים. סייאנס... למה? טוב. עליתי לבל בערב, לא נורא. לייק סאב וקומנט. עליתי לבל? כן, בערב. לייק סאב וקומנט. ורגע, אני צריך לכבות זה, נייד. לייק סאב וקומנט.